הפרק האחרון בסדרת סרטי יובל במדבר לרגל שנת ה-50 לקיבוץ עוסק בשמחות בקטורה ובאיך אנחנו יודעות ויודעים לחגוג חגים ולשמוח באירועים בצורה המיוחדת והאופיינית כל כך לנו. הסרט תוכנן וצולם לפני טבח 7 באוקטובר והמלחמה שבאה אחריו. נובמבר 2023 היה אמור להיות חודש חגיגי במיוחד בקטורה, החודש שבו ציין הקיבוץ 50 שנים להקמתו. ההלם שפקד את כולנו ב7 באוקטובר החליף את חגיגות היובל, ואירועי חג המשק נדחו. אבל על פרק השמחות לא נוותר, הנה הוא לפניכם, יובל במדבר, פרק אחרון, לשמוח בקטורה. 50 שנה לקטורה, סיבה למסיבה. וזה מזכיר לנו שלחגוג ולשמוח אנחנו בהחלט יודעים. חגים, לידות, בר ובת מצווה, חתונות, תפילות חגיגיות לאורך השנה, בלי סוף אירועי תרבות, ובכלל, בקטורה לא צריכים אירועים מיוחדים כדי לשמוח. אני מנהלת תרבות, אני עושה את התפקיד הפעם, זה הגיגול השני שלי, כבר מעל 7 שנים. זה תפקיד שכולו פשוט כיף. זה לעזור ולהפיק אירועים ושמחות לכל הקהילה. הדברים האלו זה באמת הדבק של הקהילה. אני מקבלת מלוא הגיבוי מממלא התפקידים, כי מבינים שבלי זה פשוט אין לנו קהילה. וזה כל כך חשוב, אבל זה פשוט כיף. ואני עושה את זה עם כל הלב, ואני ממשיכה לעשות את זה כי כיף לי לעשות את זה. אירועי בר ובת מצווה בקטורה הם מיוחדים בעבור כל ילד וילדה שמגיעים לגיל, וגם למשפחות שלהם. שנת בר מצווה כוללת מסורות ארוכות שנים, טיול מצוות לירושלים, מסיבה שכבתית, הדלקת החנוכיה על הר החשמל, למידה משותפת ולמידה פרטנית, וכמובן, האירוע הפרטי שבקטורה הוא אירוע קהילתי. אני אספר על הבר מצווה של פייגי, כי נפתלי זה היה בזמן קורונה, גם היה מיוחד, אבל יותר קטן. הבת מצווה של פייגי שנה שעברה בספטמבר. היה ממש מיוחד בכל מיני אופנים. מה שתפס אותי במיוחד זה היה המיקוד בילד. כאילו אני זוכרת שחזרנו בארוחת ערב באותו שבוע הביתה, ובשבילים כבר אנשים ידעו שבאותו שבוע הולך להיות בר מצווה, זה עוד היה תחילת שבוע, וכל הזמן כזה, פייגי, מה איתך? איך את מתרגשת? ולא פנו אלינו. אני הייתי רגילה שההורים אלה שעושים את הבר מצווה, ולא, הילד, ופתאום כל הקהילה מכירה אותו, אנשים שהיא לא מדברת איתם ביום יום, מבוגרים יותר, מכל השכבות, פונים אליה ומתרגשים איתה, זה היה ממש מרגש לראות את זה. אז לחגוג בר או בת מצווה בקיבוץ זה חגיגה ממש, כי זה פשוט הופך את הילד שחוגג לכוכב של כל הקיבוץ. וכשהוא נמצא במעמד הזה וחדר האוכל, ואני אדבר שנייה בלשון נקבה כי זה הבנות שלי, אבל כשבת חוגגת בת מצווה, והחדר אוכל מקושט לכבודה, והעוגה מיוחדת בשבילה, והאוכל זה בדיוק מה שהיא אוהבת בחדר אוכל, ובית הכנסת יש בקידוש את כל העוגות שהכי אוהבת, אז אני חושבת שהיא מרגישה איך פשוט חיבוק, שכולם מחבקים אותה. וזה פשוט, זה ממש משהו שהוא ממש מרגש לראות. קודם כל, אנחנו משפחה, אנחנו חילונים. אנחנו חילונים לא לא מתוך בורות, אני חושב, ולא מתוך זה שאנחנו מתעצלים לקיים מצוות או לא רוצים, אלא מה שנקרא חילונים מדעת. אנחנו אנשים חופשיים, זה אורח החיים שלנו, זה מה שבחרנו. ולכן כל העניין הזה של קיום מסורת, קיום מצוות, קיום טקסים, ולא אגיד פולחן דתי, אנחנו חושבים עליו, ואנחנו מאפשרים לילדים שלנו לבחור. וכך היה. לא כולם עלו לתורה באופן מלא, כל אחד בחר את הדרך שלו. בסוף כמובן שהם בני נוער, ויש סביבה, ויש חברה, ויש אפילו אולי קצת לחץ חברתי, כי
כי הם לא רוצים להיות חריגים, כי כולם עולים, אז גם הם. אביב, הבת הבכורה שלנו, לא קראה בתורה, אבל כן אמרה דבר תורה. היה מאוד יפה הטקס, כי בני השכבה שלה עלו לתורה, כאילו מילאו את מקומה במרכאות, וזה היה מאוד יפה, היה טקס מאוד מחבר, אני חושב. והשאר עלו לתורה. אגב, כשתומר עלה לתורה, אז היה פה משפחה אורתודוקסית שלנו, והם לא אורתודוקסים מאוד קיצוניים או מחמירים, אבל הם לא רצו לקיים או להתפלל ביחד עם כל הקהילה. אז הוא עלה לתורה פעמיים, הוא עשה להם עלייה לתורה, הם התפללו מוקדם, ואחר כך כל הקהילה, ובעצם עשה את זה שוב. קודם כל, אני בתור אישה לא חוויתי דבר כזה בכלל. לא בילדות שלי ולא בנערות שלי בטח. זה גם איזושהי משימה כזו שנקראה עליה. היא רצתה את זה, אנחנו לא עשינו שום דבר כדי לכפות את זה עליה, היא בחרה בזה לגמרי, והיא בחרה בזה כל השנה מחדש. זה היה קשה, זה לא קל. והיה מדהים לראות אותה בוחרת בזה שוב ושוב, ובסופו של דבר עומדת שם ועושה את זה, כשהמשפחות שלנו נמצאות שם, וגם לא חוו דבר כזה אף פעם, וגם ככה זה מביא איזושהי בשורה חדשה בתחושה שלי. הרבה מעבר למשפחתיות שלנו, שהייתה מאוד מורכבת סביב זה. זה מביא איזו בשורה חדשה של שהדת והמילים האלה והפולחן והתפילה הם שייכים לכולנו. בכלל היה אירוע מצומצם יחסית בגלל הקורונה, והיינו פה בגינה, אבל היה ממש אירוע, והצוות במטבח השקיע נורא וקישט נורא את המגשים שהגיעו לפה, ובאמת היה שמחה גדולה, התרגשות גדולה, ומשהו מאוד מיוחד. מי שלא ראה שמחת חתונה בקטורה, כנראה לא ראה שמחה מימיו. כל הקיבוץ מתגייס כדי לגרום לאירוע פרטי של הזוג המתחתן, להיות אירוע שזוכרים אותו גם בחלוף שנים רבות. חתונה בקטורה זה קודם כל אירוע רב משתתפים בהכנות, גם צוותים מאוד מאוד גדולים של עשרות אנשים. יש ריבוי של אנשים החל מסידור שולחנות, והנוער בא ומקפל מפיות מסביב לסכו"ם, ובעצם לוקחים את חדר האוכל שהוא מקום שיש הרבה להגיד עליו, והופכים אותו לקסם, הופכים אותו לעולם אירועים לכל דבר, מתפירה של וילונות ועד כל הקישוטים הכי קטנים ומפלי מים במרכז חדר האוכל. ורוב הפעמים האורחים של החתונה, בעיקר מבחוץ, באים ואומרים, וואו, מעולם לא היינו בכזה. ובעיקר מה שאני אוהבת זה שזה ברמה שלא יורדת מעולם אירועים, והכל נעשה בהתנדבות של חברי הקיבוץ. זה לא בעד כסף, זה לא בתשלום, זה נתינה של הזמן שלנו, של הצוות שמשתתף בחתונה, וגם הילדים שלי רואים, אמא, לאן את הולכת? אני הולכת להפיק חתונה. והם רואים שאנחנו עושים את זה עבור הזוג, עבור המשפחה, עבור הקהילה, ולא בעד שום דבר. חוויה של להתחתן בקיבוץ, וואו. אנחנו זכינו לגור כאן לפני שהתחתנו פה. אז ממש יכולנו להיות חלק יומיומי בעשייה הזאת, מתנה ענקית. וגם בחתונה אני זוכרת שחזרנו על המילה קהילתיות, חזרנו על זה כל הזמן, זה כבר היה נמאס להגיד את זה, אבל זה משהו שמי שלא חלק מזה לא יבין, זר לא יבין זאת. לחתן שתי בנות בקיבוץ קטורה, בשנה ושבועיים, הייתה חוויה מדהימה, מרגשת, לפעמים קצת מלחיצה, אבל לא, זה היה מין ביטוי אהבה של הקהילה שלנו, גם לבנות וגם לי. ואת זה הרגשתי מאוד,
אנשים פשוט קמים ורוצים לעזור, ואני הרגשתי שזה פשוט ביטוי אהבה. והיה לי מאוד מאוד מרגש ללוות את שתי הבנות שלי לחופה. אני זוכר את ההורים שלי, שהם לא מפה, וממש חששו מלעשות חתונה כאן, ולהביא את החברים שלהם לקטורה, ולהחזיר אותם באמצע הלילה כזה, אבל זוכר אותם ממש נפעמים אחרי האירוע, שהוא לא דומה לשום חתונה שהם ראו לפני זה, אני חושב. והחברים שלהם עד היום מזכירים להם את החתונה הזאת, ואיזה יפה זה היה. ואני חושב שזה סימן למה זה אומר. היה לי משמעותי להתחתן במקום שגם ההורים שלי התחתנו בו. היה לי משמעותי להתחתן במקום שגדלתי בו. היו המון שינויים מן הסתם מאז החתונה של ההורים שלי ולחתונה שלנו היום, ותמיד מצחיק לשמוע באמת את הסיפורים שלהם, ולראות גם את הקווי דמיון. זה מדהים לראות את הקווי דמיון שנשמרים. גם בחתונה שלי, שהופקה על ידי קרן וברי פירסט, אני הייתי צריכה רק לבחור שמלה ולהופיע, והחתונה בכלל, החופה הייתה בחצר הקדמית שלי. כשתמר ושועה התחתנו פה, גם כבר היה צוות, היו אנשים שהפיקו את זה, ועשיתי מה שיכולתי כדי לקדם את זה וכדי להנעים לכולם ושזה יזרום. האירועים שלהם היו באמת יותר גדולים ומפוארים משלי. אני חושבת שעל שתיהן, שאם הם היו עושות את זה היום, אם היו חוזרות היום לגיל 25, 9, מתי שהם התחתנו, יכול להיות שהם היו עושים את זה אחרת, שהיו עושים את זה קצת פחות הפקה, יותר משהו אינטימי. סקוט ואני נפגשנו בקטורה והתחתנו בבריכה באוגוסט 1980, בטמפרטורה של בטח 40 פלוס מעלות. מה שזכור לי זה חגיגה קטנה, צנועה, עם איזו הופעה של רקדנים עם ריקוד, ועוגת חתונה נמסה ונוזלת לכל הכיוונים. כבר לא ראו את הצורה של העוגה. אבל מה שהכי נגע לי ללב, חוץ מהדברים שעשו בשבילנו, כל ההכנות, זה שהאורחים שלי במשך שנים על גבי שנים דיברו על החוויה של החתונה בקטורה. שזה משהו אחר לגמרי מחתונה בעיר, באולם, והזכירו את זה לטובה, הזכירו את החוויה הזאת כחוויה מאוד נעימה, למרות המרחק שהם עשו. רוב המשפחה גרה בחיפה, הם מאוד מאוד נהנו מהשמחה האמיתית שהייתה, וזה מה שחשוב. כל השאר הם לא זוכרים, לא את האוכל, לא את העוגה הנמסה. אני זוכרת את זה, כי זה מה שנשאר בתמונות, אבל הייתי חוזרת על זה שוב. חתונה מקסימה, צנועה ומקסימה. קודם כל, התחתנו בחג המשק. זה היה 2015, אז אני לא זוכרת איזה גיל קטורה ציינה, אבל זה ממש יצא ככה במקרה. זה היה גם שנה מלאה חתונות בקטורה, ואנחנו התגלגל ככה שחיפשנו תאריך בנובמבר, שזה גם חודש מקסים להתחתן בקיבוץ מבחינת מזג אוויר. ואז אני חושבת שלאה אמרה לנו, את יכולה להתחתן בחיי שרה, בשבת של חג המשק, ולכולם זה היה נראה ממש מושלם. אני זוכרת שאני חשבתי שזה קיצ'י להחריד, אבל בסופו של דבר זה היה באמת קסום והתחבר, כאילו היה באמת מאוד מתאים. בשבילנו היה מובן מאליו להתחתן פה. טיפה כאילו חשבנו על זה, אבל לא באמת. בסוף שנינו מכאן, והכרנו טוב מה זה חתונה בקיבוץ לפני שהחלטנו לעשות את זה. וזה היה מאוד מיוחד, מאוד. הרגשנו עטופים באהבה ובשמחה, ואנשים, הרגשנו שהם יצאו מגדרם בשביל לארגן לנו את האירוע הזה.
שלפעמים אפילו היינו, רגע, זה כזה, רגע, לא התכוונו עד כדי כך, זה בסדר, אפשר גם משהו יותר צנוע, יותר פשוט. אבל זו הייתה ממש חוויה מדהימה בשבילנו, להתחתן בבית. אמנם היינו בתל אביב באותה תקופה, אבל זה עדיין היה הבית. גם חגי ישראל מצוינים בקטורה במסורות ייחודיות שנמשכות כבר שנים, ואנשי הקיבוץ תמיד חושבים איך לחדש ולרענן את החגיגות. אני עוד נמשכתי לחגיגות וחגים, גם חתונות וכל מיני כאלה, עוד לפני שהגעתי לקליטה. כאילו, כל השנים שגרתי בירושלים הייתי מגיעה בתדירות מסוימת לחגוג בקטורה, כי אחת הדברים כאילו שהכי הקסימו אותי בקיבוץ זה השילוב בין קיבוציות ומסורת יהודית קלאסית. אם הקיבוצים הקלאסיים בתחילת המאה ה-20 ניסו להיפרד מהמסורות היהודיות המיושנות בעיניהם, חוץ מהקיבוץ הדתי שהלך על כאילו תורה ועבודה, אז בקטורה, תורה ועבודה זה משהו אחר, זה משהו ייחודי לדעתי לקטורה. למשל, חג המשק. חג משק זה כאילו חג בכל קיבוץ בארץ, ופה יש גם את הצד הקיבוצי וריקודי עם וארוחה משותפת, כאילו חגיגית כמובן, ולפעמים משחקים ברחוב וכאלה. וגם כל אלה בני קטורה שבשבת בבוקר של פרשת חיי שרה, כל הילדים באים והם מובילים את התפילה. ילדים שבדרך כלל לא נכנסים לבית כנסת חוץ מלאירועים שנתיים, בני מצווה וכאלה, וחוגגים כאילו ככה. אני חושבת כמעט כל חג בקטורה יש גם את הפן הקיבוצי וגם את הפן המסורתי הזאת. כאילו, אני לא מדמיינת אף חג ישראל שאין לנו גם את הצד הזה וגם את הצד הזה. בשנים הראשונות היה לנו מעט חברים, היינו 10 חברים, לא הרבה שנים, ואנחנו מאוד אהבנו, אני חושב שזה כולנו השתתף. כמעט לא היה דבר שאנשים לא השתתף בחגים. זה ממש אחרת היום. אנחנו לא ברחנו מזה, אבל תוכן הגידול, אז יצאנו מהקשר הדוק שהיה בין החגים ואת החברי קיבוץ. איך שאנחנו מציינים את פורים, זאת אומרת, ההתגייסות הזאת של כל מיני חלקי אוכלוסייה בהפקה של הדבר הזה, את זה אני מאוד אוהב. אני חושב שלמי שיש לו איזשהו ג'וק של משחק או של מוזיקה או של השתתות, זו הזדמנות להתבטא. בטוח שזה מה שקורה בשבילי, גם בשביל רותי אשתי. אני חושב שמי שבא עם איזשהו, לא בהכרח רקע, אבל פשוט איזושהי חיבה למשחק או לבמה, אז זאת ההזדמנות להתבטא. יש לנו מסורת מיוחדת לעלות להר, שכיתת בת מצווה, בר מצווה, עולים להר כל שנה ומדליקים את החנוכיה. יצא לנו גם שנה אחת עד היום לעשות את זה. זה מאוד מאוד מיוחד, גם כי יש איזשהו משהו בלעמוד שם על ההר ולברך, להסתכל, לראות את האש ולברך את כל הקיבוץ שיושב ככה למטה, וגם זה איזשהו מין מסע כזה שילד עובר עם ההורים שלו. עולה לאט לאט להר, צריך לעשות את הדבר הטכני הזה של הנפט והבדים עם החביות, וככה לדאוג שזה יהיה מספיק, ולשים את הדברים כמו שצריך ככה בפנים, וזה איזה מין טבילה כזאת, זה איזה מין טקס כזה, שהוא מאוד מיוחד ושהוא רק שלנו. כאילו משהו שהוא משהו שאנחנו נושאים את העיניים אליו, משהו שילדים מתרגשים לקראתו, שהם יודעים ששנה הבאה תורם, שהם ככה, שהורים פתאום מתרגשים, שהוא לפעמים
אנחנו רואים כאן עכשיו הורים שעשו את זה בתור ילדים, ועכשיו הם עושים את זה עם הילדים שלהם. זה משהו נורא נורא מרגש שממשיך כבר שנים בקיבוץ. הייתי הרבה שנים רכז חגים, אני חייב להגיד שהחגים השתפרו עם השנים, ולא בזכותי, או לפחות לא רק בזכותי, אבל החיים שלנו הם סדרה של רגעי שיא. בני מצווה, יש חתונות, יש מסיבות מיוחדות, יש גם רגעי שיא קטנים יותר, ארוחה משפחתית, כוס קפה על המרפסת עם חבר או שכן, ואני מרגיש שזה ככה לגבי משפחות, וזה גם ככה לגבי קהילה, רק בקהילה זה מעגלי. והרגעי שיא האלה הם חוזרים על עצמם, כמו סדר ט"ו בשבט המדהים, כמו חגיגות חנוכה שמשפחת צוק הפכו את זה למרתון אירועים שכולם זוכרים כל שנה, או תיקון ליל שבועות שלאה עושה, שזה באמת משהו מדהים, גם מבחינה חינוכית וגם מבחינה גסטרונומית. זאת אומרת, אלה דברים הם גם רגעי שיא, אבל גם צפויים. אנחנו מצפים לזה, אנחנו יודעים מה זה, אנחנו מתרגשים לקראת זה, וזה גורם לנו למין קצב בתוך הקהילה, מין מחזוריות, אבל כאילו יש את לפני פורים ואחרי פורים, יש את הלל המוזיקלי של יום העצמאות והריקודי עם של אחרי טקס מעבר, ויש דברים שכבר הם הפכו להיות חלק מהלב הפועם של הקיבוץ. אבל מקום מיוחד שמור תמיד לחג המשק, יום ההולדת של קטורה שמצוין בכל שנה בסוף השבוע של פרשת חיי שרה, סוף שבוע של אירועים חגיגיים, שירת כאן ביתנו, הצגות של ילדי הגנים, הכוללות וגם המבוגרים, טיולים בטבע, על האש מסורתי ותפילה לקהילת קיבוץ קטורה. חג המשק זה בגדול יום הולדת של הקיבוץ, אבל האמת שזה יום הולדת של כולם. אנחנו כולנו מתגייסים ביום הזה להביא את הייחוד שלנו, אם במקרה שכחנו, למודעות, למה שזה עושה לנו. אני חושבת שאני מרגישה זה כמו איזשהו יום הולדת של בית שלי. אני מרגישה את זה בבית. בסך הכל אנחנו 33 שנה פה כבר, זמן רץ, וזה נורא חשוב. וחג המשק זה שנה יותר מוקדם מתאריך חתונה שלנו עם ארתור. אז אם עכשיו חג המשק 50 שנה, אז עוד שנה יש לנו חתונה 50. אז זה כל כך קרוב לזה וככה. אני מקבלת את זה חג נורא אישי, זה ככה. חג משק זה הזדמנות רגע לעצור ולהסתכל אחורה ולהגיד, קודם כל הזדקנתי, כי אני פה מחג המשק 10 או 7, אולי 7 אפילו, אז זה הרבה. אבל אני זוכרת שבחג משק 10 אני ברחתי מההמולה של כל האנשים פה והלכנו לטפס את הר תמנע, כי זה היה יותר מדי המולתי בשבילי. אבל היום להסתכל אחורה 50 שנה של קיבוץ שמתפתח ומשתנה לפעמים באופן שאני אוהבת, לפעמים פחות. זה איזושהי נקודת ציון של התבוננות אחורה. כאילו נסתכל כאילו על אחורה וגם עם קצת חשש מה יהיה בעתיד, כאילו לאן אנחנו עוד נגדל, נשתנה, נתפתח, נשאר קיבוץ, לא נשאר קיבוץ. כאילו זה מעלה הרבה תהיות. חג משק זה יום עצמאות. בסוף זה יום עצמאות. אני חושב שאין בן אדם שלא אוהב שיש לו זר וכולם נותנים לו תשומת לב בסופו של דבר ביום הספציפי הזה. וזה החג שלנו, זה הגאווה שלנו. יש משהו בחג משק שמגדיר אותנו כקהילה, שזה נקודת ציון כזאת של הגדרה. ואני חושב שזה חג שאם הוא לא מצליח, הוא צריך להצליח לחברת את כולם ביחד. כדי, שוב, להיות האנחנו, לא רק האני. וזה הייחוד של המקום והחג הזה. על רגל אחד, זה זמן לאסוף זיכרונות, ובשביל הוותיקים, לחשוב איפה שהיינו, ואיפה שאנחנו היום. ואנחנו היינו במקום מדהים, פנטסטי,
שהגענו, ואנחנו במקום הרבה יותר מדהים עכשיו. אין מילים. מישהו שחווה את החוויה של כל השנים יודע את זה, ואנחנו שמחים להיות פה. אחד הדברים המיוחדים בחג המשק זה שבעצם חוגגים יום הולדת לקהילה שלמה, שלא בהכרח כל מי שהיה בלידה של הקהילה נמצא, ולא בהכרח כל מי שחוגג היה חלק לאורך כל השנים. ובכל זאת, קהילה היא סוג של חיה דינמית שמקבלת חיים גם מאלה שהתחילו וגם מאלה שלוקחים חלק על הדרך, וגם מאלה שפה באותו רגע נתון, וחוגגים סוג של גאווה, סוג של הרגשה של חלק מעשייה מאוד מאוד חשובה, וזה גם רגע לציין משהו שבפירוש לא קיים עד שהאנשים התגבשו סביב הרעיון של קיבוץ קטורה וחוגגים את זה. חג המשק בשבילי זה כמו יום הולדת שלי. כל שנה שזה בא, כל שנה שעוברת, אני מברכת עליה. כל יום אני מברך עליו. וזה מספר, וזאת סיבה למסיבה. וכמובן כשמגיעים ליובל, אז זה באמת ציון דרך, אבל בשבילי כל יום שאנחנו מתקיימים פה כקיבוץ שיתופי, יחסי, אינטימי, קיבוץ שבו רוב החברים מפרגנים אחד לשני, יש הרבה ערבות הדדית והתנדבות וכולי. כל יום שאני מתעוררת לאותו קיבוץ, אני מברכת עליו. קודם כל אני מאחלת לקיבוץ קטורה בריאות, אבל אני מאחלת לקיבוץ קטורה גם את היכולת לצעוד קדימה בלי לעזוב את האחור מאחורה. ולחפש את השביל הזהב, שתמיד ישתף גם את העקרונות המקוריים, גם את החברים הוותיקים, גם את ההחלטות הקודמות של הקיבוץ, ביחד עם השינויים שעומדים בפרק ואלה שעוד לא חשבנו עליהם בכלל. תפילה לקהילת קיבוץ קטורה. אלוהי שבטי ישראל במדבר, ברך את בית קטורה על כל יושביו. למדנו את אהבת האדם ואהבת האדמה, עקור מליבנו שנאה, תחרות ודבר מרמה, ויהיה לנו עזרה בעת צרה. פרוס סוכת שלומך, עלינו ותן לנו את האומץ להיות מקור ברכה לילדינו, לארצנו ולחברה כולה. ויקוים בנו הכתוב, יסוסום מדבר וצייה, ותגל ערבה ותפרח כחבצלת, וכן יהי רצון ונאמר אמן.